היום הזה, עכשיו אנחנו ממשיכים עם מכתב השמיניסטים הסרבנים, או מכתב השמיניסטיות. בסוף השבוע, מכתב פתוח לשמיניסטים האלה, שמפרסם אליסף פרץ, אחיהם של סגן אוריאל פרץ, ורב סרן אלירז פרץ, זיכרונם לברכה. האחים שלי, הוא כותב, האחים שלי אהבו לחיות, הם שנאו מלחמה. האחים שלי ועוד אלפי אחים ואחיות, הורים ואימהות, זקנים וילדים, סך הכל רצו לחלום בלי פחד, לגדול, להתאהב, ללמוד ולעבוד, לבנות בתים, לשתות בירה טובה בסוף היום. לחיות במדינת ישראל זה להיות מוכן לשלם מחיר, להידקר מקוצים. אתם שהחלטתם לא לשלם שום מחיר חוץ מהאגו הפרטי, חוץ מהמוסר האישי, חוץ מהאמת שלכם, שרומסת דור שלם של כאלו שהקריבו את חייהם, וכאלה שמסכנים בכל יום, דקה אחר דקה, את חייהם עבורכם. אתם תישאו את העול הקשה מכולם, להביט יום יום במראה, מזה לצערכם בלתי ניתן להשתמט. אליסף פרץ, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. מה הביא אותך לכתוב את הדברים? הביא אותי כאב מאוד גדול, שקבוצה של צעירים מחליטים לכתוב כזה מכתב, ומחליטים פשוט להוציא את עצמם מן הכלל, ולעשות דין לעצמם. אני חושב שבזמן שאני והחברים שלי באים ומשרתים את המדינה ומסכנים את החיים שלנו ורוצים להילחם על המדינה הזאת, להילחם בשביל שנוכל לחיות פה חיים טובים, חיים של, של שלום ושל שמחה. פשוט חבר'ה באים ואומרים, אנחנו לא במשחק, אותנו זה לא מעניין, ואני לא יכול מול האנוכיות הזאת. וכמה המחיר המשפחתי, המחיר האישי שלך, אובדנם של שני האחים, היה מרכיב בתוך הכעס הזה, כפי שהוא בא לידי ביטוי, למרות שצריך לומר, זה טקסט שהוא מתון, הוא לא מספיק דוקר, לפחות לא לטעמי. האחים שלי, הם, כמו שכתבתי, הם, קודם כל הם אהבו את החיים. הם, כשהם יצאו להילחם, אני זוכר שאלירז בבית שלו, לארבעת ילדיו הקטנים, הוא לא הסכים שיהיו כלי נשק בבית, לא טנקים, לא רובי צעצוע, אמר, זה, אם אבא צריך לעשות את זה בצבא, הוא עושה את זה, אבל בבית אני לא מסכים שזה יהיה. כי גדלנו על המקום הזה שבעצם שאנחנו משרתים ונותנים, אבל גם אנחנו יודעים לעשות את ההפרדה. ואני חושב ש... אתה יודע, אלירז אחרי שהוא נהרג, פתחו לו את הווסט, וציפו למצוא עוד רימונים, או מפות, או מחסניות, אתה יודע מה הם מצאו? הם מצאו ציורים קטנים, שהילדים שלו ציירו. וואו. אלירז יצא להילחם עם ציורים קטנים, שהילדים שלו ציירו, כדי שילדים קטנים בכל הארץ יוכלו לצייר ציורים בלי פחד. הוא לא יצא להילחם מתוך רגשות נקם ולא מתוך זעם, אלא מתוך אהבה למדינה. ואני חושב שזה מה שהחבר'ה האלה לא הבינו. אז אתה אומר אל מול הציורים האלה של הילדים, שאח שלי החזיק בתוך הווסט שלו מתי שהוא נהרג, אתה קורא את המכתב הזה שמתאר את צהל כמה, כסוג של מפלצת שהם לא רוצים לשרת במובן מסוים. נכון, אבל אני חושב שהם עושים טעות חמורה, כי אני חושב שהם לא מבינים, פשוט הם לא מבינים את המחיר שצריך לשלם עבור המדינה הזאת, וזה שהם מוצאים את עצמם מן הכלל, וזה שהם מחליטים לעשות דין לעצמם, פשוט שוברים פה איזושהי שרשרת ארוכה של אנשים שיכול להיות שאתה מסכים עם משימה כזאת או לא מסכים, אבל בסוף אתה משרת ואתה נותן, כי זה מה שצריך לעשות, ואנחנו נדרשים, אף אחד לא בוחר להילחם פה במדינה. אנחנו היינו מעדיפים בלי מלחמות ולחיות חיים שלווים, אבל אם זה מה שצריך לעשות, זה מה שעושים. וכשאתה קורא את המכתב הזה ורואה את הדיווחים בתקשורת על אותו מכתב שמיניסטים, שצריך לומר גם מילה על התקשורת שככה, אני לא רוצה לומר דחפה, אבל אנחנו רואים את החשיפה הרבה שהמכתב הזה קיבל ביחס לאותה קבוצה קטנה, גם על זה צריך לתהות במובן מסוים. מה מחבר אותך אליהם מלבד החיים כאן בארץ, אל חבר'ה צעירים שתחת ידיהם יוצא טקסט כזה? אני חושב שמה שמחבר אותי אליהם זה שאני, כמה שאני כועס ואני מוקיע ואני מוכיח אותם, אני לא רוצה גם לוותר עליהם. בסוף אני אומר, הם האחים שלי, הם חיים כאן במדינה, ואני רוצה להעמיד אותם על טעותם ולהגיד להם שתחזרו בכם, ואתם טעיתם, אבל אני חושב שאחרי התוכחה, גם כתבתי את זה, צריכה לבוא אהבה, כי אם אתה רוצה באמת, אני רוצה גם שהם יבינו את הטעות שלהם, שהם יבינו שהם עשו פה משהו שהוא בלתי ניתן בכלל להקל אותו. ושיבינו שאנחנו עושים את מה שאנחנו עושים, ואנחנו רוצים להילחם, והנה, היום ממש בימים האלה, לפני 9 שנים, אני הייתי, מצאתי את עצמי להיות באמצע ג'באליה, בלב ג'באליה, במבצע עופרת יצוקה, עם הצוות שלי, נלחם,
בשביל אזרחי המדינה. ואני חושב שהם צריכים להעריך את מה שיש לנו כאן. הרבה פעמים אנשים הם שוכחים להגיד תודה. יש מה שנקרא הכרת הטוב למדינה, או עין טובה, להסתכל ולהגיד כמה נותנים בשבילי, כמה עושים בשבילי. זה שעכשיו חיילים נמצאים בחוץ, בגשם, בבוץ, ושומרים על החבר'ה האלה, על הצעירים האלה, שיוכלו להביע את דעתם. אבל יש מקום שהדעה כבר היא לא לגיטימית, שאי אפשר לחצות את הגבול הזה, והם חצו אותו. אגב, מה שמקומם זה גם הפרסום היום, שזו אותה עמותה אמריקאית קיצונית שעומדת ודחפה את הפרסום של המכתב הזה, ובעצם אחראית לכל היוזמה הזאת. אני חושב שזה קשור למשבר זהות. אני חושב שבסוף שהשורשים שלך הם לא מספיק חזקים, שאתה לא יודע מאיפה אתה בא, אתה לא מכיר את ההיסטוריה שלך, אתה לא מעריך את המורשת המפוארת של העם שלנו, אתה מתבלבל, ואתה כותב כאלה דברים, ואתה עושה דין לעצמך, ואתה, כן, הופך להיות אגואיסט, ואתה אומר, אני הולך עם הצדק שלי והאמת שלי, ולא מעניין אותי כל הדברים, ולא מעניין אותי כל המרקם החיים כאן במדינה. ואני חושב שפה צריך רגע להעמיד אותם על טעותם, להגיד להם, עד כאן, אנחנו לא מוכנים לקבל את זה, אנחנו לא נבליג. ובעיניי האמירה הזאת היא אומרת להם, תחזרו בכם, גם אני אומר להם, תחזרו בכם, אולי טעיתם, התבלבלתם, שתבינו רגע למה כל כך חשוב כן לשרת, וכן לתת, וכן לאהוב את המדינה. זה מה. אליסף, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. דרישת שלום וחיבוק גדול לאמא, שאני באופן אישי מאוד מאוד מעריך ואוהב, מרים פרץ היקרה. תודה רבה לך שבאת אלינו, תודה.